מתווכים דווקא עכשיו, זה בדיוק הזמן להפוך את משרד התיווך שלכם לכוכבי רשת. למה השירות הוא רק למתווכים? אני מתווכת שעובדת בקפריסין היוונית בלבד. זאת אומרת, מצד אחד אני קולגה שלכם, מצד שני אני לא מתחרה בכם. הבנתי שהמתווכים בישראל עובדים בשיטה שונה מאוד מהמתווכים באירופה ונתקלים בלא מעט קשיים בדרך. התחרות היא גדולה מאוד בישראל, כמובן שגם בקפריסין, והצורך לראות ברשתות הוא חובה ולא רשות. היות ואני מכירה היטב את העבודה הקשה של הקולגות שלי, ואני מודעת לאתגרים היומיומיים, לתחרות, ללקוחות ולעלויות הפרסום המטורפות באתרי יד 2, אונמפ וכו', אני יודעת שכפי שאני מצליחה ליצור תדמית חיובית ומקצועית להשקעות בקפריסין דרך הרשתות החברתיות בישראל, גם המתווכים חייבים ליצור לעצמם בידול ולהצליח לסגור לפחות עסקה אחת בחודש. אין מה לעשות, אנחנו מבוססים על עסקאות, ואם לא יהיה לנו עסקה אחת בחודש, אז בעצם מה שווה כל העבודה הקשה שלנו. אז שם המשחק ברשתות החברתיות זה חשיפות ולא מחירות. אני רואה ברשתות החברתיות חברות שמציעות קמפיינים לבעלי עסקים ומשתמשות במונח הגדלת מחירות מיידית ויותר לקוחות וכו'. מי לא רוצה בעצם להגדיל את המחירות שלו? אז יש התעניינות, אבל העניין בקמפיינים ברשתות החברתיות הוא לאו דווקא מחירות ישירות, אלא הגדלת החשיפות שלכם והבנת העסק שלכם והמקצועיות שלכם, הייחודיות שלכם. המחירות מגיעות רק בשלב אחד מאוחר יותר. אני מעדיפה לשים את כל הקלפים על השולחן, כי אני אישית בשנים שאני עושה שיווק ומחירות, גם לעסק שלי וגם לעסקים אחרים, לא ראיתי אף פעם, לא קרה לי שמפוסט אחד הגיעו אליי לקוחות וסגרו איתי איזושהי עסקת מחירה בקפריסין. זה לא קורה ככה. הלקוחות כאן בישראל מאוד מאוד קשה להם להבין את התפקיד של המתווך. מבחינתם מתווך לא עושה כלום ומרוויח ארגזים של כסף. הם לא מבינים את הערך המוסף שהמתווכים מביאים, אם זה שנים של ניסיון, הבנה של הצרכים שלהם, מיפוי קונים שהם לא רלוונטיים, שיחסכו להם הרבה מאוד זמן וכסף ותקוות, מחיר הנכס שלפעמים הם שמים מחיר מופקע כדי שיהיה אחרי זה איזשהו טווח להתפשר, ולא מבינים שהם גורמים לעצמם לנזק, אחר כך הדירה הזאת היא במרכאות נשרפת בגלל המחיר שלה. אז אחד התפקידים הכי חשובים שלכם כמתווכים, בטח ובטח ברשתות החברתיות, זה לגרום לעוקבים שלכם להבין למה השירות שלכם יחסוך להם כסף ולא יעלה להם כסף. דווקא עכשיו, דווקא בימים של מלחמה ארוכה, כל השוק מרגיש את זה. גם אני ואני בטוחה שגם אתם, ירידה בכמות הפניות של המוכרים והקונים, כי כל אחד מהלקוחות חושש לעשות את הצעד כי מה יהיה מחר. וזה הזמן בעצם, זה מה שאני גם עושה, לעשות עבודת back office. back office, זאת אומרת להכין סרטונים, להכין חומר שיווקי, להכין פוסטים, לגלות עוד מדיות חברתיות, לשנן אותם, להבין מי הקהל יעד בהם, ואיך אני יכולה לקדם את עצמי דווקא בימים האלה ללקוחות חדשים שלא הגעתי אליהם עד היום. גיוס נכסים בישראל מתחיל קודם כל במיתוג מאוד מאוד חזק שלכם, באמינות, ביסודיות, במקצועיות, והשיטה היא בעצם לעבוד בשיטתיות ולבנות בצורה עקבית תדמית אמינה ומקצועית עם מסרים מדויקים ומתוזמנים היטב. זאת אומרת, אם אנחנו נעלה פוסט פעם כשאנחנו נזכרים, אנחנו לא נבין למה הוא לא מביא לקוחות. כי פוסט אחד לא עושה את העבודה. צריך להעלות לכל רשת חברתית את המסרים המתאימים לה, ואת הכל צריך לעשות במקביל. נכון, זה לא פשוט, זה לוקח זמן לחשוב על המסרים ולעצב אותם, להעלות אותם באופן שוטף ולהתמיד, להקפיד, להתחדש כל הזמן ולא להיות בנאליים, לא לעבוד כמו שכולם עובדים, אלא למצוא את הייחודיות של המשרד שלכם ומשם לצמוח.
עבודת שיווק בכל עסק, ובמיוחד במשרדי תיווך, זה מבחינת מתווכים זה בזבוז של זמן. לא תמיד הפרסום מביא לקוחות באופן מיידי כמו שאמרנו, ולכן חלק גדול מהמתווכים מעדיפים להשקיע את הזמן שלהם בלהשיג עוד נכס בבלעדיות, או לעשות או לא לעשות פולו-אפ ללקוחות שהתעניינו בנכס כזה או אחר. אבל מה שחשוב זה שאין סתירה בין הדברים. צריך כבעל עסק, כמו כל בעל עסק, לעשות גם וגם וגם וגם. בעצם אנחנו one man show, אם לומר את האמת. מתווכי נדל"ן רבים הם אלופים בעבודת התיווך, ההבנה של הלקוחות, הצרכים של הלקוחות, ניתוח שוק, אזור ההתמחות שלהם, הכנת חומרים למצגות וכו' וכו', אבל לא לכולם יש את הידע ואת הזמן או את הרצון לתרגם את כל מה שהם יודעים ואת כל הידע המקצועי שלהם לרשתות החברתיות, ולכן אני כאן כדי לתת לכם המתווכים שירות ניהול של מדיה למשרדי תיווך, שמבינים שהרשתות החברתיות, העבודה ברשתות החברתיות היא עבודה אינטנסיבית, מדויקת ומסביב לשעון. מה שאני מציעה לכם זה שתי חבילות פרסום. החבילה הראשונה היא כוללת פגישת זום חודשית של שעה והכנת גן שיווקי חודשי מדויק למשרד התיווך שלכם. שיווק ופרסום בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, ברשת שנקראת טרידס, וכמובן לכל הלקוחות שלכם בוואטסאפ. זאת אומרת ניהול של כל העמודים, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וטרידס, קופי רייטינג מקצועי ומתוזמן, קריאייטיב יצירתי ומושקע, שיקפיץ את העמודים העסקיים שלכם ויגרום לעסק שלכם להיות חי ובועט. אנחנו מדברים על 8 פוסטים מעוצבים ברוח המשרד שלכם, בקונספט שכולל תמונה ולוגו שלכם, עם אשטגים שמתאימים רק לעסק שלכם. הפורמט של הפרסום יתאים לכם גם לסטטוס, לקבוצות ולרשימות תפוצה שלכם בוואטסאפ. החבילה השנייה מיועדת למתווכים שלא מפחדים ממצלמה ומסרטוני וידאו. החבילה כוללת 4 סרטוני סטורי טיילינג, שבהם אתם הכוכבים, והיא כוללת עריכת סרטונים ופרסום בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, בטרידס, בשורט ובוואטסאפ. אז איך זה הולך? חבילת הסרטונים כוללת 4 פגישות זום, כל פגישה היא שעה. כן, להכין סרטון של דקה לוקח שעה, אפילו שעתיים. אז בכל פגישה אנחנו נכין יחד קונספט לסרטון אחד. יהיה לכם קבוצת תמיכה בוואטסאפ של סרטונים שנקראים סרטוני סטורי טיילינג. בסרטונים האלה, סרטונים בני 60 שניות, יש להם כותרת שיווקית שכתובה והיא חזקה מאוד, זאת אומרת איזה משפט מחץ בפתיח שימשוך מאות ואלפי צופים לסרטון. עוד פעם, תלוי מה אתם אומרים שם, תלוי מה המסר שלכם. אחרי שנעבור ונתרגל יחד את כל הכללים של יצירת סרטונים שמתפוצצים ברשת, אתם תרגישו מספיק בטוחים, אני בונה עבורכם את התסריט ואת המלל המדויק לסרטוני סטורי טיילינג האלה, ואנחנו מתחילים להעלות אותם, אני מתחילה להעלות אותם לרשתות החברתיות שלכם. אני מלווה אתכם לכל אורך הדרך, גם באימון על הסרטונים וגם בהקלטה של הסרטונים וגם בעריכת הסרטונים, שהם יהיו בדיוק 60 שניות. אנחנו נעלה אותם אחר כך לפייסבוק, לאינסטגרם, לטיק טוק, לטריץ, לשורטס, בעצם תוכלו להשתמש בהם גם בוואטסאפ, לרשימות תפוצה שלכם, ללקוחות שלכם, למי שרק תרצו. אני אתן לכם דוגמה על אבי. אבי הוא מתווך שיש לו משרד תיווך מוכר ובעל מוניטין שפועל 30 שנה בתחום. אין לי ספק שלאבי יש מאות לקוחות מרוצים שרצים איתו לאורך השנים ומפנים מפה לאוזן, ויש לו גם אלפי סיפורים שקרו לו לאורך השנים, סיפורי מקרה שמהם לקוחות אחרים יכולים ללמוד לקח או שניים, שלא לדבר על סיפורים שיכולים לחסוך ללקוחות שלו וגם למי שלא לקוח שלו הרבה מאוד כסף. אבי מכיר את הסיפורים שלו, אבל מה שחשוב יותר זה שהלקוחות שלו יכירו את הסיפורים שלו. הסרטוני סטורי טיילינג נועדו להעביר סיפור הצלחה ב-60 שניות,
סיפור עם התחלה, אמצע וסוף, סיפור עם מוסר השכל, סיפור שיגלה למי שמכיר אתכם, ויותר חשוב גם למי שלא מכיר אתכם, כמה ידע יש לכם וכמה אתם מקצועיים. מתווך שיבחר בחבילה הזאת ילמד לרתק את הגולשים שלו בדקה אחת, וילמד איך לגרום לצופים לשים לו עוקב ולהיחשף לעוד ועוד ועוד תכנים שלו. אז אני מזמינה אתכם לבחור באחת החבילות, לעשות עבודת back office, להבין שזה הזמן דווקא עכשיו לעשות את השיווק ואת כל מה שקשור לאסטרטגיה של המשרד שלכם. יאללה, בואו נצא לדרך, שיהיה בהצלחה. גילי צוקטורובסקי, מלווה מתווכים ומשקיעים להצלחה. 052-772-4494. נהיה בקשר.